טוב. ועוד שניים, שלושה פרטים בסימן רשיות ת. כותב הטור, שצריך לומר בבי עשרה, היינו מחלוקת הראשונים, האם צריך עשרה פלוס שניים רבנן, כלומר 12 סך הכל, או עשרה, הטור פוסק לא כשיטת התוספות, שצריך עשרה בלבד. ואם ברך אפילו בפחות מעשרה, אינו צריך לחזור ולברך. מדייק הטור דלישנה, וצריך להודוי באפי עשרה, משמע דווקא לכתחילה. הטור מדייק מלשון הגמרא שצריך בעשרה זה דווקא לכתחילה. אומר בית יוסף על זה, זוהי ספרת רבינו, דדייק מלשנה דגמרא, ואין הדיוק נראה בעיניי, דעד רבה, לישנה דצריך, משמע שיש עיכוב בדבר, וכן דעת רבינו יונה, כמו שכתוב בהמשך, ואחרי משכן ערוך הוא כותב, מביא את שתי הדעות, צריך לברר בפני עשרה, ותרי מיני ורבנן, נכתיב ירימו בקהל עם, זה עשרה, משל זקנים, זה, ואם לא שכיחי רבנן לא יניח מלברך, ונהגו לברך אחר קריאת התורה, לפי שיש שם עשרה, ואם ברך בפחות מעשרה יצא, זו שיטת הטור, יש, סליחה, יש רואים שיצא, ויש רואים שלא יצא, וטוב לחזור ולברך, בפני עשרה בלא הזכרת שם מלכות, כלומר, בית יוסף נאמן לשיטתו, כן. יש פה עוד שאלה בתוך העשרה, מי מצטרף לעשרה? כותב המשנה ברורה שגם הבעל הנס בעצמו יכול להצטרף לעשרה. לפני עשרה, אם בעל הנס, אומר המשנה ברורה. כלומר, הוא אחד מעשרה. ובשער הציון, זה מעניין, למה אני מקריא? כי זה מעניין על הראייה של המשנה ברורה. מניין שגם בעל הנס יכול להצטרף לעשרה. אומר המשנה ברורה, כן, כתב בעיר היטב, בשם המוסקים. למרות שיש חולקים, נראה די יש להקל. סמך לדבר, שהרי כל דין עשרה ילפינן וירוממו בקהל עם. קהל עם זה קהל, אין קהל פחות מעשרה. אם כן, כמו גבר ברכת חתנים, צריך להזכיר בימים של צרות, צריך להזכיר שיש גם שמחות, יש ברכת חתנים, דאלפין עליהם כן, לחד מאן דאמר, במקהלות ברכו השם, במקהלות זה קהל, ואפילו אחי, חתנים אינם עניין, זאת אומרת, אם כתוב קהל, וצריך באמת עשרה, אבל בשבע ברכות, החתן מן המניין, וכל שכן ברכה הזו דקילה, כלומר ברכת ברכת הגומל, דקילה, דלחם הפוסקים, מספר עשרה אינו מעכב כלל דיעבד, כדלקמן וכו'. אז אמרתי שרק נביא את הדיוק הזה של המשנה ברורה שלומד לשון קהל מדברים אחרים. כן, עוד נקודה אחת שנראה כאן, כותב הטור על הסיפור שיש בגמרא, על רב יהודה חליש והתפח, זאת אומרת, היה חלש והתרפא, על לגבי רב חנן, רב חנה בגדתה ורבנן, אמרי לי, בריך רחמנה, דייבך לן ולא יבך לאפרה. ברוך השם שנתנך לנו ולא לאפר. אמר לו, פטרתן מלהודויי. זאת אומרת, פטרתם אותי מלומר הגומל. וצריך לומר, אומר הטור, שהזכירו שם מלכות, כגון שאמרו, בריך רחמנה, מלכה, וצריך גם לומר, מלכה דאלמה, דייבך לן, שהרי כל הבא צריך שם מלכות. והסיקנה כשנה אמן, כלומר אם הוא עונה אמן אז הוא יוצא, כלומר אחר מברך עליו ומוציא אותו ידי חובת הזה ומאיר פה הראש, פרש אדוני יביא הרזל דף אף על גב, דשומע יוצא בשמיעה בלא עניית אמן, כלומר לכאורה למה הוא צריך לענות אמן, היינו דווקא כשהמברך חייב גם כן בברכה, אז יוצא השומע בלא עניית אמן, אבל לך, כיוון שהם לא היו חייבים בברכה הזו, לכך הוא צריך הוא לענות אמן וכו', זאת אומרת הם יכולים לברך עליו, הם לא חייבים, אז אם הוא עונה אמן, אז הוא באמת מודה להם, מקבל את הברכה, ואז נחשב שומע כעונה. אבל אם הם לא חייבים והוא לא עונה אמן, אז הוא לא יצא ידי חובה, ולמרות שהם עונים לכאורה זה ברכה לבטלה, כיוון שהם לא נתחייבו בה, ולא חשבו ברכה לבטלה, שהם נתנו שבח והודעה למקום, כדרך בני אדם שמשבחים למקום, על הטובה שמזמין להם. לפי זה, אם ברך אחד הגומל לעצמו, נשמע אחר וכיוון לצאת, יצא, ולא עניית אמן כולי. אז אם כן, גם השולחן ערוך אומר, שאם מברך, אם ברך אחד זה אמר ברוך אתה השם, אשר מלכה כל טוב, וענה אמן יצא, וכן אמר ברך רמן המלכה דאלמה דאבך לן, וענה אמן יצא. ואין לו דבר לבטלה, כמו שאמרנו, בגלל שגם הם מודים דרך שבח והודעה.
כן, שיהיה בוקר טוב ושנוכל לבשר בשורות טובות ולברך תמיד הגומל תודות לקדוש ברוך הוא.